שנים רבות ביותר. שני שבטים חיו בכוכב בג'יטה. שבט הסאיה של אבות אבותיך ושבט הטראפל. הסאיה והטראפל? כוח המשיכה בכוכב בג'יטה הוא חזק ביותר, בדומה לזה שקיים כאן. כתוצאה מכך, בני הטראפל, שהיוו את הרוב בכוכב, היו נמוכים בהרבה מן הסאיה. הם היו אינטליגנטים, מתקדמים ואיכותיים מאוד. בהשוואה עליהם, היה שבט הסאיה שבט קטן. זה היה שבט חובב קרבות, שאנשיו גדולים וחזקים. מה שאפיין וייחד את בני הסאיה היה זנבם המיוחד, וכל בני השבט היו לוחמים אמיצים. יום אחד חשפו בני שבט זה ציפורניים, והחלו לתקוף את שבט הטראפל. בני שבט הטראפל ניסו להדוף את הסאיה בעזרת כלי נשק מתקדמים מתוצרת עצמית. בני הסאיה, שהיו מעטים אך חזקים מאוד, הביסו אט-אט את בני הטראפל. הירח המלא שמאיר מעל בג'יטה אחת ל8 שנים היווה גורם מכריע. שכן בני שבט הסאיה עוברים שינוי צורה כשהם מביטים בירח מלא. הדבר הפתיע עד מאוד את שבט הטראפל, ונוסף לכך, הנזק שנגרם היה חמור ביותר. כך גדל והתעצם שבט הסאיה מעבר לכל מה שאנשיו חלמו אי פעם. הוא אימץ את תרבות הטראפל, ובסופו של דבר שלט על כל כוכב בג'יטה וחרחר מלחמה בחלל. אולם התפתחות תרבות הסאיה התעכבה בשל השמדת הטראפל. בני הסאיה, שהבינו שאין באפשרותם להתקדם לחלל החיצון בחיפוש אחר קרבות, עבדו עם תושבי כוכב סמוך. אולם תושבי כוכב לכת זה לא הבינו כלל וכלל למה הם הכניסו את עצמם כשכרתו ברית עם בני שבט הסאיה. הסאיה החליטו לשים את ידם על תרבותם וכספם הרב של התושבים התמימים, ובתמורה הציעו להם כוכב לכת אחר שעליו יקימו את ביתם החדש. כך בני שבט הסאיה הלוחמים תפסו 2 ציפורים במכה אחת. בני הסאיה התפתחו במהירות ושלחו תינוקות כמוך לכוכבי לכת זרים ורחוקים עד מאוד. הם אפילו יישמו תוכנית ארוכת טווח, שלפיה כשהתינוקות יגדלו, הם יהרגו את כל תושבי כוכבי הלכת שעליהם הם יגיעו. כמה אכזרים מצידם. אולם על כוכב בג'יטה חי גם אל בשם גוד. מעשיהם של בני שבט הסאיה הפכו בלתי נסבלים. גוד משך אל כוכב בג'יטה מטאור ענקי שהתנגש בחוזקה בכוכב בג'יטה ופוצץ אותו לאלפי רסיסים.